במרכזה של התוכנית. זהו תיאטרון המתקיים בחדר לעיני קהל של 12 איש ואישה, זהו גם בית ספר למשחק שהוציא לתעשייה מאות יוצרים ושחקנים. אפשר בהחלט לומר שזהו מוסד קהילתי מחתרתי. אמיר אוריין, מייסד תיאטרון החדר, יתארח ויספר על תיאטרון ושינוי חברתי. הם מעודדים את המשך הישענותה של ישראל על הגז המצרי ופועלים לעיקור גז כחול לבן. כך זעקו מודעות ענק בעיתונים. על המתקפה נגד עירוני החברה האזרחית ונגד הקרן החדשה לישראל, נשוחח עם רחל ליאל, מנכ"לית הקרן, ועם פרופסור דני רבינוביץ' מהאגודה לצדק סביבתי. אקטיביזם ושינוי חברתי, זהו ספרו החדש של דוקטור ישי מנוחין, שיתארח ויספר על הספר ועל אירוע השקה שיתקיים ביום שישי הקרוב. בפינה יוצאים לשנות נספר על אירועים לשינוי חברתי שיתקיימו בימים הקרובים. אך תחילה לנושאים שעל סדר היום. סדר חברתי, מגזין האקטואליה של הטלוויזיה החברתית לקידום סדר יום חברתי בישראל. מי שהלכו ברחובותיה הראשיים של תל אביב והישירו מבט, יכלו להניח כי מועדון סאדו מזו חדש נפתח בעיר. שלטי חוצות ענקיים ובהם אישה בלבוש חלקי כשידיה אזוקות מאחורי גבה, נערה עירומה אוחזת בעטינה של פרה המדומה לאיבר מינו של גבר וידה שוטטת דם, ילדה מצולמת מאחור וישבנה חשוף, לראשה אוזני שפן ולידה על הקיר כתוב סקס סרס. זה לא כל כך אידיאלי לשים אותו פה, כל הציבור, יש ילדים קטנים. אין בעיה בכלל דווקא זה, זה מאיר עיניים, זה מאוד נחמד, משובב את הלב. אני אישית, אין לי בעיה עם סאדו מזו, אחי. דוגמנית בחרה להתלבש ככה, הבעיה שלה. חשבתי שזאת לידי גאגה, שעוד קליפ שלה. ילדים קטנים כל כך יראו את זה מתישהו, מה זה משנה? אז ככה מנסים בימינו לפרסם ולמתג מחדש קניון ישן. ארגון ויצו, המנהל מאבק ממושך נגד פרסום סקסיסטי ופוגני, פנה לחברה המפרסמת ולעיריית תל אביב בדרישה להסיר את השילוט. העירייה נהנתה בחיוב והסירה את השילוט מרחבי העיר, אם כי באופן חלקי. ארגון ויצו פנה למשטרה בדרישה לפתוח בחקירה פלילית נגד מפרסמי הקמפיין לקניון ארנה. ובאותו עניין, בשנים האחרונות אנו עדים להישגים הולכים ומתרבים של הארגונים הפמיניסטיים. ציון דרך משמעותי היה כמובן בקמפיין רמון קצב, ולאחריו הגיעו הצלחות רבות כגון מאבק מטפלות המשפחתונים, המאבק לגבי ייצוג נשים בוועדת טירקל, ולאחרונה הצלחה בסילוק מודעות פרסום המבזות נשים מהנוף העירוני בתל אביב. מאבק חדש שמתנהל בימים אלו הוא הדרישה לצרף נשים ממגוון קבוצות אתניות ולאומיות באוכלוסייה לצוות המסע ומתן להגעת הסדר מדיני עם הפלסטינים כמתחייב בחוק שיווי זכויות האישה. אז איך הן עושות את זה? על כך שוחחנו עם דורית אברמוביץ', מי שמקדמת לא מעט מהמאבקים הפמיניסטיים בישראל. המהלך הראשון הוא בעצם פנייה לארגונים הפמיניסטיים כדי שישתפו פעולה סביב הנושא המסוים. הפנייה נעשית אל רשת האימיילים של הארגונים הפמיניסטיים. מהשלב הזה והלאה אנחנו מוציאות החוצה את המהלך המשותף הזה, את אותו שיתוף פעולה, בין אם זה לכלי התקשורת ובין אם זה למקבלות ומקבלי החלטות. אמר אחד מחברי הכנסת, כאשר אני מקבל פנייה מארגוני אנשים, למדתי לענות עליה מיד, כי אני יודע שכשארגוני אנשים פונים, עדיף לא להסתבך איתן. זו התודעה שרצינו ליצור, זו התודעה שיצרנו, תודעה שגם באמת מהדהדת החוצה כאשר אנחנו פונות לכלי התקשורת. הרעיון המלא עם דורית ניתן לצפייה באתר הטלוויזיה החברתית. על ניסויים פיקטיביים כולנו שמענו, אבל הנה משהו חדש, משרה חלקית פיקטיבית. לידי עמותת קו לעובד הגיעו תלונות של עובדים שבפועל מועסקים במשרה מלאה, אך הוחתמו על חוזה עבודה שבו מצוין כי היקף המשרה יהיה חלקי, אך העובד עשוי להידרש לעבוד יותר על פי הצורך עד להיקף של משרה מלאה. בפועל העובדים נדרשים לעבוד מעבר להיקף המשרה החלקית, אך המעסיק מפריש להם את הסכומים לתנאים הסוציאליים לפי היקף העבודה הרשמי, זה המצוין בחוזה. בדרך זו המעסיק שנהנה מעובד במשרה מלאה חוסך בגובה ההפרשה לפנסיה ולפיצויים, מכיוון שהם מופרשים על פי היקף העבודה הרשמי ולא על פי ההיקף שבפועל. עבודה עברית נוסח 2010. זכות השתיקה, תמיד, לשקר, בשום אופן לא, העיקר ללא כתב אישום. אלו הצעותיו העיקריות של עורך הדין יוסי וולפסון שהעביר סדנה לפעילות ופעילים חברתיים להתמודדות עם חקירות המשטרה והשבק.
ההרצאה נבעה מריבוי המעצרים שהתקיימו לאחרונה בהפגנות מחאה, והיא אורגנה על ידי קואליציית נשים לשלום. מה שצריך לזכור מתוך כל הערב הזה, זה כמה חשוב לשמוע על זכות השתיקה. זכות השתיקה לא סתם נקראת זכות. זכות השתיקה היא הדבר העיקרי שמגן עלינו מפני השלטונות. הסיבה העיקרית שמונעים מפגש עם עורך דין בצורה חוקית ובצורה לא חוקית, זה כדי שעורך דין לא יבוא ויגיד לאנשים תשמרו על זכות השתיקה. עוד בהרצאה המצולמת, איך לממש את זכות השתיקה בפועל? מהם החריגים לזכות השתיקה? מדוע מונעים מנחקר לפגוש עורך דין? מדוע הודעה באשמה היא הראייה האהובה לחוקרים? ההרצאה ניתנת לצפייה באתר הטלוויזיה החברתית, ביוטיוב ובפייסבוק, מומלץ לצפות לפני היציאה להפגנה הבאה. שנת הלימודים החלה ואיתה גם המחאה כלפי גזענות במשרד החינוך. פעילות מחאה מפתיעה התקיימה דווקא במהלך אוגוסט, כאשר משרד החינוך ומוסדות החינוך ריקים מאדם. שמונה ארגונים חברתיים, ביניהם אחותי והקשת הדמוקרטית המזרחית, יצאו להפגנה נודדת באוטובוס בין מוקדים שונים של מערכת החינוך, כגון משרד החינוך, בית הספר לאומנויות ואוניברסיטת תל אביב. יש גזענות במערכת החינוך! הגזענות לא חלפה, לא פסה. למעלה מ-70% בתואר הראשון הם סטודנטים אשכנזים. ככל שהתואר עולה, ככה האחוז של האשכנזים עולה. עיתוי המחאה כאמור באמצע החופש הגדול קצת תמוה, ואכן התבטא בנוכחות הדלה של מספר המשתתפים לסוגיה כה חשובה ובוערת. אנו מקווים לפעילויות מחאה נוספות ואפקטיביות יותר, המשקפות את חומרת הבעיה, ושאליהן התגייסו תלמידים, הורים ומורים. ביום חמישי האחרון התקיימו ברצף שתי הפגנות של ארגוני זכויות בעלי חיים במרכז תל אביב. הראשונה, הפגנה שקראה להחרים את חברת התעופה אל על, בשל מעורבותה בניסויים לאחר שמעל ל-100 חברות תעופה בינלאומיות הפסיקו להטיס קופים לניסויים. זה לא רק הפגנות, זה הפגנות בשילוב עם חרם צרכנים. ברגע שזה יפגע לאל על בכיס, בהכנסות, אז אנחנו מאמינים שהם יפסיקו לעשות את זה. את המחקר אפשר לעשות דרכים אחרות, יש הרבה אלטרנטיבות לניסויים בעלי חיים. ההפגנה השנייה התקיימה במחאה לניסוי אכזרי שמתקיים בימים אלה ממש, בשבעה חתולים, במחלקה להנדסה ביו-רפואית באוניברסיטת בן גוריון. ניסוי זה מתבצע בהמשך לניסוי קודם שנעשה בשני חתולים אחרים, שבו נוסרו גולגולותיהם והוחדרו למוחם עשרות אלקטרודות. כמו כל הניסויים בבעלי חיים בארץ, גם הניסוי הנוכחי וגם קודמו אושרו על ידי הוועדה הפנימית של האוניברסיטה, ועדה שבה חוקרי האוניברסיטה מהווים 90% מהרכבה, ואין בה שום נציג ציבור או נציג חיצוני כלשהו. בקשתם של ארגוני זכויות בעלי החיים לבקר במעבדה ולבחון את מצבם של החתולים ואת נחיצות הניסוי, נענתה בשלילה. על כן יצאו הארגונים במאבק להצלת שבעת החתולים ממסכת עינויים אכזרית. מדובר בניסוי במחקר בסיסי של אין לו שום קשר לרפואת אדם או להצלת חיים ופשוט לא מידתי. במדינת ישראל האצבע על ההדק של ניסויים בבעלי חיים הרבה יותר מדי קלה. יש חשיבות גדולה למחאה ציבורית ולאמירה ציבורית חזקה וברורה. אנחנו לא מוכנים לחיות עם התעללות בבעלי חיים ועם התאכזרות בבעלי חיים. הכפר אל הרקיב שבנגב נהרס ונבנה מחדש במהלך חודש אוגוסט 4 פעמים. כוחות הביטחון לא בחלו בהריסת הכפר גם בתקופת צום הרמדאן, והשאירו עשרות משפחות ללא קורת גג בחום המדברי הנורא של חודש אוגוסט, ללא חשמל וללא מים, בנחישות וללא רגישות. מדינת ישראל, מדינת שוויון לאזרחים. איפה השוויון? יש לכם בתים ולכל אחד מכם זכות על הבית שלו. מה שאין לכם זה זכות להרוס לאנשים אחרים את הבתים שלהם. לא בשביל זה אתם שוטרים. כדי לשמור על אנשים ועל הזכויות שלהם ולא כדי לדרוס אותן. מיותר לציין, חרוצי התקשורת היו מדווחים על הריסת בתי יהודים בתשעה באב או בערב יום כיפור. אך כשמדובר בערבים, ערוצי התקשורת כמעט ולא מגיעים לכפר לצלם ולהשמיע את קולם של התושבים. זוכרים את הכפר הבדואי הלא מוכר אל ערקים? לדוגמה, ערוץ 10 בתוכנית היום שהיה לקח חומרים מתוך כתבה של הטלוויזיה החברתית מהריסת הכפר שהתקיימה בערב צום הרמדאן, תוך הבטחה שלא יפגום בסיפור שאותו סיפרנו בכתבה. הערוץ לא רק ששכח לידע את צופיו שהריסת הכפר נעשתה בתקופת צום הרמדאן, אלא גם שכח לידע את הצופים, למרות שהבטיח זאת, שכל החומרים המצולמים באייטם הם באדיבות הטלוויזיה החברתית.
השוטרים שהגיעו להרוס את הכפר אל הרכיב לא עמדו תגי זיהוי ואף חלקם כיסו את פניהם בקובעי גרב. בתקופה האחרונה אנו עדים לנוהג זה של חוסר הזדהות של שוטרים כמתחייב בחוק. זה קורה בהפגנות בשייח' ג'ראח, בהפגנות המתנחלים, בהפגנות החרדים וכמעט בכל אירוע מחאה שיש בו חיכוך וכמובן תיעוד. שוחחנו על כך עם דן יקיר, היועץ המשפטי של האגודה לזכויות האזרח. החוק לא מתייחס במפורש לגילוי פניו של שוטר, ואני לא רואה שום סיבה באמת שעובדי ציבור כלשהם, לרבות שוטרים, יסתובבו כשהם רעולי פנים. כל עובד ציבור צריך להזדהות בפני אזרח שמבקש את פרטיו האישיים, ולגבי שוטרים נקבעה הוראת חוק מחייבת שלהם לשאת טאג עם שמם על המדים שלהם. נעבור אותה לאסמה עם פינות האירוח.